יצאתי מהנמר, פלט ירה עליי כדור. כמה זמן אתה בצבא? התגייסתי במרץ 23 לגבעתי. איך הגעת לגיוס לגבעתי? התחלתי לראות שיש עולם בחוץ ויש כאן משהו יותר. מאוד ציוני מה שנקרא, מאוד אוהב את המדינה. עד שבאתי לאבא, אמרתי לו, אני מתגייס. כמה חבר'ה חרדים יש בפלוגה? פלוגה של קרוב ל100 חייל בערך. כשאתה מסתכל על השנה וחצי שעברה, אתה חושב שעשית טוב? ברור, אני לא מתחרט לרגע למהלך הזה, ובעזרת השם שאני אוכל, אני אחזור ולכם, ונחזור את החטופים. אנחנו צריכים את האחדות הזאת ואת השותפות. אני אגיד לכם משהו, הנושא של גיוס של כל הציבור, כולל החרדים, היה פעם עניין שהיה קשור בעיקר לאחדות עם ישראל ולשותפות ומה שקראנו נשיאה בנטל. היום זה צורך על מנת להגן על המדינה, זה עניין ביטחוני. באמת אתה מאוד מעודד אותי גם בהתגברות וגם בדברים שאתה אומר, ובעיקר במסר הזה. זאת אומרת, זה מסר לכל הציבור במדינת ישראל. אפשר ויכולים. שאומר, אפשר, יכולים, משהו השתנה וצריך ללכת. תודה, סר. נעים, תהיה בריא. תודה.